yes, מעולה. אז אנחנו כזה בעמידה, ורגע אני רוצה שנייה לפני שאנחנו נתחיל, כמו שאנחנו יודעים, אנחנו בדרך כלל מהלכים. זה כבר, זה דבר שאנחנו עושים, אנחנו מתחילים להלך. אמ, אפשר להלך לנו ככה, פשוט לעשות את זה כדי להיות בתנועה רגע. הייתי רוצה להזמין אותנו לשים לב, לעשות איזה משהו מעניין היום, ושנייה רק לנגן עם האצבעות, פשוט תוך כדי הליכה, רק שנייה לתת לאצבעות לנוע במרחב. אפשר אפילו לנסות עוד לא לשחק עם פרק כף היד, אלא רק עם האצבעות לתת להם חיים, לתת כזה את הניגון על איזה פסנתר דמיוני כזה, שנמצא ממש מאחורי האצבעות, ולתת לנסות לסקרן את עצמנו עם הנגינה הזאת. תוך כדי לשים לב אם יש איזשהו קשר בין יד שמאל ליד ימין. האם הן עושות דברים דומים? האם הן עושות דברים הפוכים? יופי, ואני בטח אזכיר את זה עוד הרבה היום. אני רוצה שנשים לב הרבה היום גם לבטן התחתונה, לאזור פי הטבעת, חיץ הנקבים, לחיבור שם בין הרגליים, וכל הזמן אני אזכיר אותו, ולשים לב שאפשר לפתוח ככה לחיבור הזה בין פלג הגוף העליון לפלג הגוף התחתון, לרווח פה באזור הזה. בסדר? אוקיי. אז נתחיל רק לשחק קצת עם האצבעות, וננסה לתת לכל אצבע בנפרד איזשהו דיבור. כזה להחיות אותה, להניע אותה, לסובב אותם, ללחוץ עליהם, למתוח אותם, לכופף אותם. כזה, זה לא דבר סטנדרטי בדרך כלל לעשות, פשוט סתם להניע את האצבעות, אבל אנחנו רגע ברוח השיטה הולכים על הלא סטנדרטי. ולתוך זה נתחיל גם נדמיין שיש איזשהו כדור אור כזה, בכל פרק כף יד, וניתן גם לפרקי כף היד לנוע יחד עם המשחק הזה באצבעות, ויחד עם ההליכה הזאת. ונראה מה יש לפרק כף היד להגיד. זאת אומרת, זה לא חייב להיות גדול, זה יכול להיות גם נעים. נעזוב בטוסיק תוך כדי, וניתן לקצוות האלה של היד למצוא איזשהו חופש, חופש כזה. אצבעות, ולכדורים האלה פה בכל פרק אנחנו נדמיין שיש לנו איזשהו כדור אור כזה. ועכשיו נעזוב רגע את פרקי כף היד ואת האצבעות, ורגע נלך למרפקים. ורגע תוך כדי ההליכה ניתן איזשהו חופש במרפקים, אפשר לזרוק מרפק, לסובב אותם, ואנחנו ממש ניתן להם לאט לאט איזשהו חופש, וניתן להם לדבר. המילה לדבר מדברת אליי. לא משנה בדיוק מה הם עושים, נרצה לתת להם שנייה להתבטא. ולכדורים האלה שבפרק כף היד, להתחיל כאילו לקפץ חופשיים קצת. לא בפרק כף היד, סליחה, במרפקים. כאילו ניתן להם לנוע במרחב, בכללי, למרפקים שלנו. כאילו כזה, הם יכולים לקפוץ לכל מיני מקומות. עד שהם גם פתאום מבקשים השתתפות מהכדורים שנמצאים במרפקים, בכתפיים. יש גם כדורים כאלה, כדורי אור שנמצאים בתוך מפרק הכתף, ועכשיו אפשר לתת גם למרפקים ולכתפיים ביחד אמ, להתבטא. תוך כדי שאנחנו הולכים ועוזבים בטוסיק, ואפשר לתת לכתף לזוז לכל מיני מקומות, ונראה אם יש קשר בין
בין הכתפיים, וננסה לתת לכל אחת חופש משלה. אפשר סתם כזה לסובב אותן לכיף קדימה ואחורה, לראות שיש להם את הטווח כזה, כן, ככה, ואיך שהן פתאום מדברות עם הכדור שנמצא בבסיס של הגולגולת. יופי. אז עוד רגע שניתן קצת ביטוי לגלגלים האלה, לכדורי האור האלה שבכתפיים. יופי. ורגע ניתן לזרועות לנוח, ונלך רגע אל בסיס הגולגולת, אל הראש, ואפשר קצת לסובב, להתחיל באיזה סבלנות כזאת, ולסובב את הראש. אפשר ללכת גם תוך כדי להמשיך ולהחיות את הדברים, ולראות זוויות חדשות. וניתן לראש להסתובב בקצב שלו ובגודל שלו, בטווח שלו. אפשר להחליף כיוון ואפשר לעשות את כל הסיבוב הזה גם בעצירות עם תחנות, ונעזוב. נמשיך לעזוב בטוסיק תוך כדי. ועכשיו ניתן לראש, בהקשבה, בסבלנות ואהבה, לחפש חופש במרחב, והוא לא חייב לנוע בתוך המעגלים, הוא יכול גם לנוע במעגלים אופקיים, קדימה ואחורה, וניתן לסנטר גם לקחת, להוביל, ותוך כדי אפשר גם ככה באיזה גסות רוח כזאת, לפתוח ולסגור את הלסת. יש גם את הגלגלים, את הכדורי אור הקטנים האלה מתחת לאוזניים. אה, ונעזוב עוד בטוסיק, תן לבטן להישפך מטה. ואפשר להיות עוד קצת שובבים עם התנועה של הראש, ואפשר לתת לראש עוד לחפש חופש במרחב. הוא לא חייב להיות נאמן כל כך לכתפיים ולכפות הרגליים, אבל זה מה שאני עושה, ואתן יכולות למצוא לכן את הביטוי הזה של הראש שלכן, אולי גלי יותר, אולי נח יותר מצד לצד תוך כדי ההליכה. יופי, ועכשיו אנחנו נלך אל כדור, נדמיין שיש לנו כדור פה במרכז החזה, וניתן לו גם איזשהו ביטוי. יכול להסתובב אופקית, יכול לנוע מעלה ומטה במעגלים, ואיפשהו בקו של הלב יש איזשהו כדור אור כזה שמבקש לקפוץ או לגלוש או לדאות בשמיים. שיר. ונעזוב בטוסיק תוך כדי. יופי, יופי. וככה כמו שאנחנו נסתכל על הכדור שנמצא איפשהו בפופיק, או אולי מעל הפופיק בין הצלעות כאן, ככה ממש בבטן העליונה, ונראה האם אפשר קצת לבודד אותו. אפשר גם להניח יד דרך אגב, ולתת לו ליד. זה עוזר לראות איזה חופש במרחב, ולראות שהיא לא נפרדת כל כך גם מהכדור של הראש ומהכדור של החזה. פה אנחנו יותר מדברים על הצלעות התחתונות, כזה איזשהו... אפשר גם להניח יד על הצלעות התחתונות וקצת למסור מיד ימין ליד שמאל ואחורה.
ולהתמסר בקו הזה של הצלעות, כולו כמו כדור גדול כזה. ונראה שאנחנו נושמים ועוזבים בטוסיק תוך כדי. זה משמעותי. יופי. וניקח תחנה מטה לכדור הזה פה שנמצא באגן, אולי קצת מתחת לפופיק. יש בטח עוד הרבה כדורים, אבל אנחנו כרגע בוחרים כמה בשביל הזמן, בשביל שפשוט נהיה מוגדרים רגע ונוכל לנוע. וניתן לכדור הזה שנמצא מתחת לפופיק רגע גם חיים, ואפשר לנסות גם לבודד אותו, שהוא ינוע בלי לערב ובלי לשתף את שאר הגוף. ולראות מה זה דורש. הבידוד. רגע נבודד אותו, וניתן לו עוד חופש פתאום, ונראה שכדי שהוא יגיע רחוק יותר, תראו, אם אנחנו רוצים להגיע רחוק יותר, אנחנו חייבים לשתף פתאום את הראש, את הגלגל של הראש והגלגל של החזה. התנועה המקומית מאפשרת את הבידוד, אבל אם אנחנו נרצה לגדול ולפתוח, אנחנו נרצה בהכרח לערב עוד. יופי, יופי, כן. ובואו נדלג לנו נרד עוד מטה ומטה ומטה, ונלך לברכיים רגע. בואו נלך לברכיים, בא לי ברכיים. ואנחנו ניתן קצת כזה הקפצות לברכיים, סיבובים לברכיים. אפשר תוך כדי זה גם לאפשר לאיזה הליכה לקרות, אבל היא תקרה בעצם מעצם זה שאנחנו מכופפים ומיישרים ברכיים או מניעים אותם במרחב. והרגליים שלנו, אנחנו קצת משרישים אותם לאדמה כדי לא לצאת לריקוד, אבל הריקוד שלנו הוא כאן במקום, הדיבור הזה של הגוף, ויש לנו גלגל אור כזה, כדור אור בכל ברך, ואנחנו רוצים רגע לתת לו לדבר, ולעזוב בטוסיק. צ'ופ צ'ופ צ'ופ. אפשר לתת לו גם איזה קול דרך אגב. פלוק טוק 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 טוק. כאילו ממש לתת לו לדבר מתוכנו. פלוק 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 פלוק. כמה שהכל יהיה יותר אינטואיטיבי, ככה אנחנו כנראה נוגעים לדבר ורלוונטיים יותר. אפשר קצת להאיץ את המשחק הזה של הברכיים. זה נראה מצחיק במצלמה. יופי, עוד רגע לזה. ועכשיו אנחנו נלך אל פרקי הקרסוליים, פרקי כפות הרגליים. ואנחנו נרצה לתת להם איזשהו דיבור. בואו נראה מה קורה. אפשר לנתק עקב ואצבעות, שניהם ביחד. וננסה תוך כדי זה לא להחזיק בבטן, אלא באמת לעזוב בטוסיק, לעזוב בבטן, ולתת איזשהו חופש לקרסול. Yeah, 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 yeah. Yo, pop, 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 pop. יופי. אז עכשיו אחרי שאנחנו דיברנו על הכדור בקרסוליים, אולי נלך רגע לקצות האצבעות שלנו, נכון? קצת לשחק איתם. קצת כזה, קצת להקליד גם למטה עם קצות האצבעות, לא רואים אצלנו כל כך, אבל אני סומך עלינו. ורגע ננסה להקליד ולאפשר איזשהו כזה פרפורון כזה קטן. אפשר לגרוף ככה את הרצפה אלינו,
אפשר לפתוח את האצבעות וחופשי. לכל אצבע יש איזה כדורון אור משלה. ונעזוב גם בטוסיק, הרבה פעמים עבודה עם קצות האצבעות, קצת כמו ביוגה או הרבה כמו ביוגה, היא מדברת מאוד אל היריחיים ואל האגן. אז ננסה גם לעזוב בטוסיק וגם עדיין לאפשר את המשחק הזה. ככה שאנחנו כן מייצרים איזו תנועה, אבל מיד עוזבים את מה שקרה בעבר וממשיכים למשהו חדש. אפשר גם לקחת עכשיו את קצות האצבעות שהתחלנו איתם ולפרפר יחד עם הרגליים, ובעצם לעבוד ממש מהקצוות של הקצוות של הקצוות, ולהזמין את הרגליים הפחות משוכללות אולי, לרוב, ולהגיד להם הנה, שולחים אליכם כזה את האינטליגנציה של האצבעות שאנחנו. טקה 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 טקה. וכבר אפשר לשים לב שכל הגוף שלנו באיזושהי צורה מעורב. כל הגוף שלנו מעורב בתנועה הזאת כבר של הקצוות. טקה טקה טקה. ועכשיו מה שאני רוצה להזמין אותנו לעשות זה דבר כזה. אנחנו דיברנו על כל מיני כדורים שנמצאים, כדורי אור כאלה שנמצאים בעיקר במפרקים או באזורים מרכזיים, כן? חוזר עליהם זריז, אצבעות, פרק כף יד, מרפק, כתף, בסיס גולגולת, חזה, בטן עליונה, בטן תחתונה, ברכיים, קרסוליים ואצבעות. ועכשיו אני רוצה שנתחיל להתמסר. נתחיל להתמסר, למסור, ואני רוצה שנעקוב בצורה יחסית יסודית רגע, תוך כדי ההילוך העדין שלנו, שנעקוב בצורה די יסודית מי מוסר למי, אוקיי? אז זה רגע חופשי. אנחנו ניקח באמת איזה דקה, שתיים כזה לחקירה חופשית, נשים לב שהטוסיק עוזב, ואני רוצה שממש נשים לב, אפשר להגיד בראש, ברך לבטן תחתונה, לאגן, אגן לחזה, חזה לכתף, כתף לכתף. וככה אני רוצה שנשלח ממקום למקום. בתוך הגוף, בסדר? אנחנו אחרי זה, אם נגיע לזה, אני כרגע רוצה בתוך הגוף. כזה, דרך המסלולים שהם בפנים. כתף לכתף, כתף לחזה, חזה לכתף, כתף למרפק. צ'ק, צ'ק. ויכול להיות שפתאום אנחנו נמסור, אפשר לעקוף, אפשר למסור מכל מקום לכל מקום דרך הגוף. ומותר להפוך את זה גם לריקוד קטן. אני מזמין אותנו לא לחשוב רק על ריטוט, אלא ממש כמו אפשר להפוך את זה לריקוד קטן. אם יש איזה מקום שזז, הוא לא חייב למסור מיד. כשאנחנו בוחרים למסור, הוא יכול למסור. יופי. אנחנו עדיין נשאר יחסית בלשים לב מאיפה לאיפה אנחנו מוסרים, לאיפה אנחנו מוסרות. נשאר רגע בערנות, נראה שהדבר עובר, ונעזוב בטוסיק. ומה שנעשה עכשיו זה אפשר למסור גם מחוץ לגוף. זאת אומרת, ברך יכולה למסור לברך. אצבעות יכולות למסור לברך או לכף רגל, ראש יכול למסור בעצם לכל מקום. זה חלק מהחיבור המדהים שיש לו, של המרכז. ואפשר לתת לזה ממש להיות ריקוד.
אפשר לתת לזה ממש לעניין, לשעשע ולפתוח אותנו לכל מיני תנועות במרחב. עקב יכול למסור לברך נגדית. העיקר שאנחנו עוקבים עם תשומת הלב שלנו אחרי כדורי האור האלה שאנחנו מוסרים. ממש דמיינו איזה כדור אור, לא לוותר על הדמיון. מתרחש שם איזה משהו. ותאמינו לעצמכם, תראו שהדבר באמת עובר. צ'ק, צ'ק. אני ממליץ גם למסור כמה פעמים ממקום למקום, ולראות שהדבר בתוככם מצליח לעבור. ממקום למקום, כף יד לכף יד, כף יד לכף יד, כף יד לכף יד, לדמיין את הכדורים האלה עוברים, כף יד לכתף, כתף לאגן, אגן. ואם יש איזה עומס שמצטבר של תכנון וזה, אז פשוט אפשר להוציא קול, להוציא איזה, לקחת אוויר טוב ולאוורר. יופי, ומה שנעשה עכשיו זה קצת נאיץ את זה. זאת אומרת, אחרי שכבר התמחינו קצת בלמסור ואנחנו יודעים איך הדבר הזה קורה, אנחנו יכולים להאיץ את זה. לנסות עדיין לעקוב אחרי זה, אחרי כדור האור הזה. צ'ק, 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 עקב, עקב. אפשר גם לומר לעצמכם עקב, עקב שני, עקב ברך, ברך עקב, קרסול, קרסול, זה. ממש לעקוב אחרי איפה המודעות שלכם, התודעה שלכם נמצאת. אז זה. לשים לב, האם יש איזה מקום שלא מסרתי לו כבר זמן מה? הופ, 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 צ'ק, צ'ק, צ'ק. האם יש צמד מקומות עוד לא התמסרתי ביניהם? יופי, וללכת עכשיו ולהאיץ את זה. להאיץ את זה. עדיין לנסות לעקוב, אבל עכשיו אפשר להקטין. רק תשומת הלב מספיקה כדי להגיד מה מוסר למה. צ'ק, צ'ק, צ'ק. לא צריך לעשות את כל התנועה, אפשר להביא את זה יותר באגבי, יותר בהופ, הופ. ואם זייפתן, לשים לב שזייפתן. לעזוב בטוסיק, צ'ק. אם יש לכם איזשהו מקום כואב, דרך אגב, מקום סגור, מקום שכבר זמן מה מרגיש לכם תפוס או סגור או כואב, אני ממליץ לעבוד עם שתי נקודות שנמצאות לידו. נגיד, אם השרפת שלי סגורה, אני יכול לעבוד עם החזה והאגן ולהתמסר ביניהם. ולעבוד בדיאלוג. אנחנו מתחילים לייצר דיאלוג בין אזורים, בין מקומות. תעשירו את הדיאלוג, תשתעשעו בדיאלוג. המסירה הזאת זה איזושהי תשומת לב שהיא ב-no time, שהיא רק עם תשומת לב, יכולה לפתוח, אבל הדיאלוג חייב לקרות. ממש. ואם יש איזה מקום כואב סגור, תוך כדי תנועה אפשר לשלוח אליו נשימה טובה. ואם זה נהיה קשה, אז אפשר גם להקטין. יופי. ולקראת סיום, אני רוצה שנמסור מכל מקום לכל מקום. מכל מקום לכל מקום. בעצם כולם מדברים עם כולם. הכתף מוסרת לכל מקום כשהיא זזה, והחזה מוסר לכל מקום.
והבטן, כולם בעצם משפריצים החוצה את האור שלהם. צ'אק, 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 צ'י. בעצם זה לא נקודה נקודתית, אנחנו לא מוסרים ספציפית, אנחנו משלחים את האור הזה במרחב. צ'אק, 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 כן, צ'אק, צ'אק. כן, ואפשר קצת להגדיל, אפשר להאיץ את זה, אפשר להשתגע עם זה, לעזוב בטוסיק, לקחת אוויר בפנים, צ'יאו, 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 הכל מוסר, הכל משפריץ החוצה ופנימה והחוצה ופנימה. הכל זוכה לאיזה סיבוב, לאיזה יחס. עוד 10, 8, 7, הכל מוסר להכל, להשפריץ החוצה את הכל. היי, 2, 1, ולהגיע לאט לאט לעמידה שקטה, להליכה מאוד, להלך מאוד שקט. לא חייבים למהר להגיע לזה, פשוט להגיע לזה בקצב שלכם, ולשים לב עדיין מה קיים בפנים, מה מבקש לזוז, מה נהיה קצת ביישן אולי בפנים, איפה מרגיש שמח. יופי, ולהגיע לעמידה, לאט לאט עמידה שקטה, ולשים לב מה קורה בגוף, איך הגוף מרגיש. מי שלא מרגישה בטוחה לעצום עיניים, יכולה להישאר עם עיניים פקוחות, אבל לשלוח עין פנימית פנימה, לשלוח מחושים פנימה, ולהרגיש. לעזוב בבטן, לעזוב בטוסיק. רק לנשום, בהוקרת תודה על הגוף המדהים, עם חיוך קטן, חיוך גדול. תודה. יאו, נכון, יאו. אני מרשה לכם להדליק מיקרופונים, אמ, ואני גאה בעצמי שאנחנו בזמן, וואו, זה לא רגיל אצלי. ואם יש לכם מה להגיד, מה להוסיף, אני מאוד אשמח לשמוע איך אתן מרגישות, איך היה, אם גיליתן משהו מעניין. כמובן שלא חייבים, אני ממש לא אעלב. זה כאילו גם כזה תודה רבה. הוא בא לי אחרי יום ישיבה על מחשב קשה, ופתאום כזה וואו, כאילו גם כיף לראות אתכם וגם כזה זה היה, כאילו זה פתאום היה לי כזה פחות השיעור תנועה ויותר כזה מחול, כאילו בהכללות אני אומרת. אהה, אהה, וזה היה לי ממש מגניב, כאילו yeah, כזה להכניס את האילן מתוד לכזה יותר כאילו מובמנט. כן, אז זה היה לי קול. אני ממש שמח, תודה. לי האמת יש מלא מה להגיד, אבל נראה לי שבא לי להגיד לך את זה מחר. בכיף, יופי. בכיף, אנחנו נפגשים מחר, למזלנו הגדול, ואני אשמח לשמוע. יש. תודה צלילי. תודה, נהר. תודה לכן. היה לי ממש יס. מיוחד ומרגש, ואני ממש שמח לחלוק את הרגע המתוק הזה עם כל אחת ואחת מכן, נשים שאני מאוד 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 אוהב ויקרות לי, אז תודה. תודה נועה. אחלה ערב. צ'או. ביי ליידי. And